שלום אחי הבאים לעוד פרק של באופן דבר דוד, ואנחנו בעוד פרק של פספרטו, ואנחנו הולכים להמשיך. הגענו פרק קודם לסטודיו השני הזה, פה אנחנו בדרך טובה כדי להתקדם לשלב הזה שהיינו קודם עם המגדל שבו מגיעים רוחות רפאים, ושם אני יכול לצייר את מה שבא לי, ואני לא צריך, אוי, באתי להסתכל, טעות, ושם אני לא צריך לצייר קשקושים כדי לרצות אנשים שלא מתעניינים באומנות שלי. אז פה אנחנו הולכים להשקיע ולמכור מלא ציורים ולעשות מלא כסף. אם אתם מוכנים לזה, בואו נראה איזה הצעות יש לי פה לצייר. יש לי פה לצייר את האיש של מונופול. אוקיי. האיש של מונופול. האיש של מונופול זה לבן בשחור? אז אני צריך לשים קצת צבע כדי שיהיה יותר מעניין. אבל בואו נראה, קודם כל נעשה רגע מן הסתם. אני מוסר, אני לקחתי את הצבע הזה. ועכשיו האיש עצמו. בואו נראה אם אני יודע לעשות אותו. אני מנסה לזכר איך הוא נראה, אבל זה לא עולה לי לראש. יש לו כזה שפם. העיניים שלו זה נקודות שחורות, אני זוכר. ויש לו כובע כזה, אוקיי. נראה לי אני בערך זוכר. בואו נעשה אותו. יאללה. אוקיי, יש לנו את הצורה הבסיסית, אני חושב שאני מתקדם טוב. אתה צריך רק להפיפתי בתקובה, יש לו שפם, היה לו שיער, אני לא בטוח לגבי השיער, שיש לו פה אוזן ככה, ובואו נראה איך אני ממשיך מפה. אוקיי, זה איש מונופול, רגע, נהיה לי, יש לו אף לא? נעשה משהו כזה? אוי, זה נראה די טוב, תאמת, הפתעתי את עצמי, אני לא חושבתי שאני זוכר כזה טוב את האיש מונופול. אני זוכר שהוא מנופנף כזה בידיים, בקופסה לפחות. בואו נסדר פה טיפה. נהיה לי מספיק טוב, נהיה לי אני מקור אותו ככה. אולי צריך להוסיף קצת צבעים ברקע כדי שיהיה יותר מעניין, כדי שאנשים אשכרה יקנו את זה. אז בואו נוסיף כזה עיגולים, כרגיל. השיטה הישנה של העיגולים ברקע. נוסיף ככה קצת, צבעים שלא השתמשתי בהם. אז לגבי השיער אני לא בטוח, יצא לי גוש כזה קצת מכוער, אבל לא זוכר איך השיער שלו נראה, אז אני אשאיר את זה ככה. אתה יודעים מה, אולי אני אפייף פה טיפה את האוזן גם. סתם בקטנה כזה, עשיתי לו קשקוש שמה. ואולי, למה אני ממשיך את זה? גם ככה השקעתי בזה מלא זמן. אוקיי, יאללה, מספיק טוב, יאללה, אני מוכר את זה ככה. בוא נראה. לא ביקשו ממני לעשות אותו שמן, עשיתי אותו רגיל. אוקיי, עכשיו איך נקרא לו? נקרא לו מונופול גיא, הכל ביחד, יאללה. לא צריך להשקיע בשמות. אוקיי, עשיתי את האיש המונופול שביקשו ממני. בוא נראה אם הוא יקנה את זה. הוא הולך? מה, לא ראית את הציור בכלל? הוא הסתכל על כלום והלך. הנה האנשים החדשים. הנה מר סנטר גדול. אני גם מסתכל. וואו, 1131. פשי, הוא עובד את ה... בוא נתמקח. לא, הוא ירד, אני מנקח עוד פעם. אוי, 1200 במשהו, אוקיי. הנה הזאתי שגונבת אותי למגדל שלה הגיעה. את לא קונה ממני. את לא רואה, תחטפי אותי. אוקיי, יש לי טול חדש, אבל היה לי אותו כבר. אז למה הוא אומר לי עכשיו עוד פעם? זה בטח בג. טוב, בוא נראה, מה הציור הבא שאתם רוצים שאני אצייר? יש לי פה, תצייר את כדור הארץ מתפוצץ. אוקיי, אז אני אעשה דבר כזה. כדור הארץ מתפוצץ, צריך קודם כל לעשות רקע של גלקסיה. לא יודע, גלקסיה איך זה ככה? רגע, זה לא הצבע שרציתי. טוב, אני אשאיר אותם בתור כוכבים. אני רוצה לעשות קצת כוכבים ככה, ואז אני אעבור על זה עם הספרי בצבע הרגיל, ואז זה מדהים, זה נראה כמו כוכבים. אוקיי, רק משהו אחד. תמיד בתמונות חלל יש את השבילים האלה. אז זה שביל החלב. הנה, יאללה, מספיק טוב, אוקיי. ועכשיו כדור הארץ עצמו מתפוצץ, איך אני אעשה את זה? אני חושב שאני אעשה את כדור הארץ רגיל. בוא נראה את הצבע מתאים. למים. אני אעשה את היבשות. אני אעשה את זה בערך כי אני לא זוכר, אין לי מפה בראש, אוקיי? אני לא זוכר איך היבשות נראות. אז זה יהיה, לא יודע אם כדור הארץ מתפוצץ, זה יהיה כדור מתפוצץ, אוקיי? בוא נראה. אוקיי, עכשיו אני מבין שעשיתי פשלה, אולי הייתי צריך קודם להצליל את הכוכב ואחרי זה להוסיף את היבשות? אוי לא. טוב, אני צריך למחוק את מה שעשיתי. טוב, אולי לא למחוק, יש לי רעיון יותר טוב. טוב, לא מתוח שזה יותר טוב, אבל זה לא משנה, כי אנחנו הולכים לפוצץ את זה עכשיו. בואו נראה איך אני עושה את הפיצוץ. אני חושב שאני אעשה משהו כזה. כאילו מתחיל להישבר כזה, ואז יוצאים ממנו כזה קרניים, כאילו הולך להתפוצץ. זה ז'בו שכבר עשיתי כדור הארץ התפוצץ בעבר בסדרה הזאת, אני לא זוכר. טוב, הנה כדור הארץ. הוא לקראת פיצוץ כזה. לא יצא לי בדיוק איך שרציתי. בוא ננסה להפייף. בערך? מבינים, לא? מבינים שהולך להתפוצץ. טוב, הנה מספיק, טוב, יאללה. כדור הארץ התפוצץ. בוא נה, השקעתי, עשיתי את הכתבים הכל וזה. המפה קרומה קצת, אני לא יודע, זה כוכב חייזרי כלשהו. ובסוף אני הסתרתי את הכל עם ספרי. אולי נוסיף לזה קצת פרטים פה ככה? חברים, הנה אנחנו רואים פה את העתיד שלנו, זה מה שהולך לקרות אם אנחנו לא נשמור על אימא הטבע. אנחנו נפוצץ את כדור הארץ. אולי לא ליצ'ר לי, אבל כן. אולי נראה די מגניב, אהבתי את זה. מרחוק זה נראה טוב, אני לא יודע מקרוב. נקרא לזה
our future, העתיד שלנו, פאם פאם פאם. אוקיי, בזמן שמישהו יבוא ויקנה את המאסטרפיס הזה, אני אקרא, הנה, הוא עומד מול הציור, הוא לא אוהב את זה, it's too rushed, אתה rushed, לך מפה, אני לא אוהב אותך. בוא נראה מה עוד יש לנו פה, לצייר את פורקי מהסרט צעצוע של סיפור, אוקיי, פורקי, ראיתי את הסרט, אחלה סרט, אבל בוא, אני שלם אני זוכר את פורקי בעל פה, בוא נראה, מסתכלת על הציור, היא לא אוהבה את זה, למה? אני מאוד השקעתי בציור, יש איזה, אולי כי יש איזה יותר ספריים, לא משנה שיש בספריים. טוב, בכל מקרה, פורקי מצעצוע של סיפור. אני חושב שיש לי, יש לי רעיון לרקע, יש לי רעיון נחמד לרקע. בוא נעשה את הדבר הבא. אוקיי, זה הרקע שלי, מבינים בערך מה ניסיתי לעשות? זה החדר של, טוב, זה לא של אנדי, כי פורקי הוא שייך ל, קוראים לה, בוני, בוני, זה החדר של בוני. אוקיי, אז יש לי בו את החדר, זה הרקע שלי. מקווה שיאהבו אותו, ועכשיו פורקי. פורקי הוא חצי מזלג, חצי כפית, למרות שקוראים לו פורקי, השם אמור להיות ספורקי. אבל בוא נראה, בוא ננסה לצייר אותו, אם אני זוכר, זה היה משהו כזה. לא אמור להיות מסובך מדי לצייר אותו, זה כולה מזלג בכפית. אלא בוא ננסה את מזלנו, קטע אם אני אזכור את הצבעים אחרי זה, מקווה לא להסתבך. אוקיי, בינתיים מתקדם טוב. היה לי קצת בעיה עם העיניים, כי זה העיניים האלה שמדביקים על הצעצועים, שהם כאילו, לא יודע שמדביקים, איך קוראים להם, שכחתי. בכל מקרה, זה לבן על לבן, אז לא יודעתי בדיוק איך לעשות את זה, אבל בערך יש לי את זה. עכשיו ידיים, אני אנסה את זה, הנה לי היה אדום הידיים שלו? בוא ננסה. אוקיי, הנה פורקי. אוקיי, זה לא יצא לי כזה טוב, ניסיתי לעשות את הידיים שלו, זה שמנקים איתו מקטרות או סעיר כזה. ניסיתי לעשות את זה סעיר עם הספרי, וזה לא הלך לי כזה טוב כמו שציפיתי. אבל בערך זה פורקי. אני רק נוסיף לו ככה. הוא נראה לי יותר עקום מקודם. טוב, זה אמור להיות עקום, כי זה צעצוע שעשוי מזבל. הנה, אני אשאיר אותו ככה. אין לי יותר מדי להתקדם עם הציור הזה. בוא נקרא את זה בתור, נקרא את זה בשם האמיתי שלו, ספורקי. כי זה ספורק בספון. הוא מציע על זה 1400, אבל הציור של כדור הארץ התפוצץ שהוא הרבה יותר יפה, אתה לא, להתמקח. הוא 1581. יאללה, קח את הציור, מכרתי לבן אדם פה עם, שנראה כמו בן אדם ליד, רק עם שיער יותר בלונדיני. אוקיי, אז אני לא מבין את הציור של הכוח מתפוצץ, זה ממש בעס. אני השקעתי בזה ונראה טוב כאילו, לפחות מפה, מהמרחק הזה הוא נראה טוב. טוב, ציירתי את פורקי. עכשיו יש לי עוד בקשה לצייר את ביל מגרביטי פולס. בוא נראה, הרבה בקשות לדמויות מצוירות. ביל סייפר, נכון קוראים לו? ביל סייפר זה פשוט משולה, זה פירמידה כזאת עם כוכב, לא, עם עניבת פרפר כזה? אני לא זוכר את העיניים שלו. הנה, אין לו עיניים ארוכות כאלה. טוב, אני אנסה לצייר את זה, נראה מה, איזה קשקוש מכוער יצא לי. בנראה, לא, בעצם יש לו עין אחד. טוב, לא משנה. יאללה, אני מתחיל. אוקיי. יש מצב שנעזרתי טיפה בתמונה כדי לדעת איך הוא נראה, אבל יצא לי סבבה, רק נראה לי חסר לי כובע, אמור להיות לו פה כובע. בגלל שעשיתי את הרקע כזה כאילו זה יער, עשיתי את העצים שחורים, אז הייתי צריך לעשות לבן מסביב לידיים כדי שיראו את הידיים שלו. אני חושב שאני אעשה את אותו דבר לכובע, כי אחרת לא יראו אותו. יש לו כובע כזה אם אני לא טועה, אני לא בטוח שעוד כדי כך ארוך, אבל בערך. והנה לכם אנשים, ביל סייפר, בכבודו ובעצמו, עצבני כמו תמיד, בוא נמכור אותו. ביל סייפר, אתה הולך למחר כנראה במחיר טוב, כי הדברים שנראים יותר פשוטים נמכרים במחירים יותר טובים כאן. נקרא לזה, סתם נקרא לזה בילי, יאללה, אנשים כבר יבינו. האם זה ימחר? אני לא מצליח למכור את הכדור הארץ, הוא עדיין שמה. היי, 1528, להתמקח, 1755. יאללה, אני מתחיל להיות עשיר. אוקיי, האם יבוא מבקר בקרוב? הנה, רשום פה, ביזנסמן מתחילים להקים בפוטנציאל של פספרטו, מגניב ביותר. אוקיי, עכשיו, ביל סייפר ציירתי, מה אני אצייר עכשיו? מבקשים שאני אצייר את האוטובוס של פורטנייט. אתם יודעים מה זה אומר? הולך להיות פורטנייט בכותרת כדי למשוך צפיות. נפלתם בפח. אם לחצתם בגלל זה, אם לא, יש לכם את כל שאר הסרטון בשבילכם. אני מצטער. אני חייב למשוך אנשים לסרטון הזה. יש יותר מדי תחרות ביוטיוב. יאללה, האוטובוס של פורטנייט. איך לעזאזל, אני אעשה אותו. אני אעשה אותו עכשיו, אני אעשה אותו מאה חוץ בעל פה. אני אנסה לזכור בערך איכשהו. אני בוליתי אותו עם מגנו, אם אתם זוכים בסדרה של סקראפ מכניק, אז אני אמור לזכור בערך איך הוא נראה. יאללה, בוא נתחיל. טוב, אולי אני לא זוכר אותו כל כך כמו שחשבתי. יו, גם לא חשבתי טוב את המקום, יצא לי הבלון מחוץ לזה. וואו, וואו, בלגן. אוקיי, מה אני עושה? היה לו טרסטרים איפשהו, אני לא זוכר. מאחורה איפשהו היה לו טרסטרים. לא, או מלמטה, היה לו משהו שגורם לו לרחף. מלמטה?
יצאו לאבות כאלה, טוב נעשה לו פה לאבות, מקסימום טעיתי, נראה קצת מוזר. אבל פחות מבינים שזה איזה אוטובוס, זה אוטובוס כחול מרחף עם בלון פורח מעל יד, ישר יודעים שזה הבלון של פורטנייט. אוקיי, אז אני עכשיו אעשה אנונים קצת, ככה בקטנה, כדי שיבינו שהוא מרחף. אוקיי, הנה משהו כזה, אני נוסיף לו קצת שמש כאן למעלה, בצד, נעשה אותה זוהרת, בזהו נראה לי, אני מקור את זה ככה, יאללה. נקרא לציור, קליק בייט, כי זה מה שזה. קליק בייט. אוקיי, האם אני צריך למכור את זה? אה, הוא הולך לי. בוא לפה, תקנה את הציור. זה פורטנייט. זה מושך טיין שלך, תגיד את האמת, אל תעשה כאילו אתה מנסה. הוא מנסה להחזיק, לא, מי לא להסתכל. יאללה, נו, שמישהו יסתכל על זה. או, הנה, הוא מסתכל. הוא מציע 1193 על האוטובוס, אוקיי. בוא נתמקח. 1310, אוקיי, יאללה, נמכור את זה. יאללה, עוד ציור שנמכר, בוא נראה איזה ציור הבא אני אעשה. הוא ראשון לי, כדי להתקדם בקריירה אני צריך לספק את הלקוחות היותר מכובדים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת מכובדים? אוקיי, אני כדי צריך לרצות את אלה אני מניח? את אלה שפה? אתה בוא נעיף את הציור הזה כי זה, אני לא אוהבים את זה. טוב, אם תפנה לי את המקום אני אזרוק את הציור הזה, אבל לך מכאן. לך? או הנה. אוקיי, אני אהבתי את הציור, הוא נראה טוב. לפחות הוא שמור בסרטון הזה. בוא נראה, מה הצעת לי הבא? אוטובוס פורטנייט עשיתי. לצייר חיוך, יש לי פה הצעה לצייר חיוך כי חיוך שווה $1,000,000. אוקיי, הגיוני. עם ההיגיון הזה, אם אני אעשה פה סמיילי, אני אקבל $1,000,000, נכון? אז בוא נעשה רקע כחול. עוד הפעם, סתם מדי פס כזה מעניין. אני מצייר את האמוג'י מובי. לא יודע מאיפה הבאתי את הרעיון לצייר את האמוג'י מובי. אני אעשה סתם אמוג'י. נראה איך יצא לי. אני קטע שאני מוסיף לו שיער כמו שהיה לו בסרט. סרט לא משהו אני חייב לציין. טוב, לא יודע, מה עוד אני יכול להוסיף לחייכן? בקשו ממני שצייר חיוך, ציירתי חיוך. לא, לא יודע. קצת ברק ככה, כמעט שייני. מרגיש שאני צריך להוסיף משהו ברקע לפחות, שיהיה לי יותר צבעים. עושה קצת נקודות. טוב, נראה לי מספיק טוב, יאללה. בוא נמכור את זה ככה, ונקרא לזה סרט אמוג'י יותר טוב. כי זה יותר טוב מהסרט, הבנתם? כי זה ציור. בוא נראה, אם זאת היא תלך לי לפני שתראה את הציור. אוקיי, מסתכלת? היא לא אוהבת את זה. מה אני צריך לעשות כשתאהבו ציור? טוב, בוא נראה, מה עוד הצעתם לי לצייר? חיוך, ציור שווה $1,000,000? זה אמור להיות שווה $1,000,000. אמור לקנות לי את זה ב$1,000,000, לפי היגיון של החיוך שווה $1,000,000. הנה, גם זאת היא לא אוהבת את זה. חוצפנית. טוב, אני אצייר עכשיו כלב שמן, כי זאת הבקשה הבאה. מקווה שזה ימחר יותר טוב. אני לא יכול לעבור. היי. לא, בעצם אני צריך לצייר פה. למה באתי לצייר שמה? אוקיי, כלב שמן. איך אני אעשה כלב שמן? אין לי מושג. צריך לחשוב. בוא נעשה קודם כל ככה. כביש. והכלב השמן נמצא על המדרכה, ומאחורה, לא יודע, בניינים. היי, הוא מציע 1462 על החייכן, בוא נתמקח. 1521, יאללה, קח אותו. נו, הנה, זה לקוח יותר מכובד, הוא שואב את זה. יפה, מכרתי את זה. אוקיי, רציתי צבע של בניין, אבל אני אקח את זה נראה לי. מספיק טוב, זאת כביכול המדרכה. תורים עכשיו זה מדרכה. טוב, עכשיו החלק הקשה, שזה הכלב השמן. אני צריך לצייר כלב שמן. טוב, יצא לי לא רק כלב ממש ממש שמן, שמשום מה השמין בגב, יצא לי גם חומר לסיוטים. התחלתי בכדור גלידה ומשם התפתחתי משום מה, לכלב המוזר הזה. טוב, אולי אני אעשה כדי להשקיע טיפה יותר, אני חושב שאני אעשה ברקע חלונות, סתם כי אני מרגיש שחסר לי פה דברים. מסכן הכלב. אולי הגזמתי קצת עם השמן? לא עשיתי אותו שמן בגב בכלל. טוב, בוא נראה מה אני יכול להוסיף פה. וככה. ובוא נוסיף פרט נחמד כזה, כי אני רוצה להוסיף עוד קצת צבע לציור. הנה הקערת אוכל שלו. מסכן, הוא לא יכול להגיע אליה. הוא מתהפך, הוא כמו ג'וק כזה, הוא מתהפך, הוא לא יודע איך לחזור. כזה, לא, אני רוצה את האוכל. לא, זה מים, האמת, זה המים שלו. זה לא, אני רוצה את המים שלי. הצילו. שמישהו יהפוך אותי. טוב, מושלם, יאללה, הכלב. יצא, לא ציפיתם לזה, אה? הפתעתי את כולם. טוב, אם יש הוט דוג, שזה נקניקיה, אז לזה נקרא לזה קול דוג. הבנתם? כי זה כדור גלידה שוקולד ענק. ההיגיון שלי מושלם. טוב, בוא נראה, אם הוא אוהב את הקול דוג. מציע, מה? 898? בוא נתמקח, זה קצת מדי. 917 מתחיל להתקרב למחיר נורמלי. לא, הולך מפה. אני מעדיף לרצות את הלקוחות היותר טובים שלי. לקוחות הנאמנים. טוב, מה עכשיו? לצייר? יש לי לצייר פיקאצ'ו שמן, אבל אני חושב שציירתי כבר את פיקאצ'ו שמן. ציירתי כבר. גם שמתי את זה ברשימה החדשה של הצעות. טוב, בוא נראה אם הוא מסתכל על הציור. הוא לא אוהב את זה. אוי, שיט, אני צריך למכור לה קודם. לא עשיתי טעות. טוב, יש לי פה הצעה מאוד מאוד מעניינת. לצייר את הרגל של דונלד טראמפ. אוקיי, אני יכול לעשות את זה. הרגל שזה אמור להיות כתום, נכון? כי דונלד טראמפ כתום. רגע, הגיע עוד אנשים? הגיע עוד מישהו? אולי הוא אוהב את הציור? הוא לא אוהב את זה. לא, לא, הכלב. אולי זאת איתו? לא,
לא, היא לא אהבה את זה. שיט. אוקיי, אני בצרות. טוב, אני אצייר את הרגל של דונלד טראמפ. נראה אם זה יעזור במשהו. ג'י.אר.אר. מרטין חזר, הוא מציע 779 על הציור, אני אתמקח. 908, טוב, יאללה, קח אותו ככה, נו. לפחות מישהו רוצה את הציור? יאללה, הרגל של דונלד טראמפ. טוב, והנה לכם הרגל של דונלד טראמפ, הוספתי לזה קצת פרטים, כמו שאתם רואים באזור העליון אפשר לראות את השערות שלו, למטה איזה וריד בולט כזה מהרגל. מה, אני אצייר סתם רגל בלי פרטים מעניינים, מה פתאום. ויש לו פה חצ'קון ירוק. אני סתם מנסה להוסיף צבע, לא יודע אם שמתם לב. אני אוסיף קצת עיגולים לרקע. זה ציור פשוט, זה ימכור במלא כסף, נכון? את הציורים הכי מטומטמים, ימכרים בהכי הרבה כסף. נעשה ככה את הצבעים. אוקיי, יאללה, הרגל של דונלד טראמפ. טראמפס פוט. נעד באנגלית יש הבדל בין פוט לפיט. נהיה לפוט זה כל הרגל. בפיט זה כאילו הזרוע של הרגל, לא יודע בעברית איך זה. הוא מציע 676. נהיה לי מציע קצת כסף, כי לא השקעתי הרבה זמן בציור. בוא נתמקח, 805. טוב, יאללה, נמכור אותו ככה. אני מוכר אותו לגברת כאן. יאללה. אני מרצה את הלקוחות החשובים. האם אני אעבור לשלב הבא בקרוב? אני לא יודע. אין לי מושג. טוב, בוא נראה. אני אמשיך לצייר עד שמישהו ישים לב לפוטנציאל שלי. מה עכשיו? לצייר? לצייר אוריו. וואו, אוקיי. זה לא אמור להיות מסובך, נכון? אז בגלל זה אני הולך להסתבך עם זה. בוא נצייר אוריו. טוב, יצא לי אוריו. הוא יצא אוריו אקסטרה שמן עם שכבות של שוקולד למעלה ולמטה ו... לא רציתי לעשות את זה שחור, כי אז אני לא יכול להוסיף לזה פרטים. עשיתי את הלמעלה ולמטה קצת חום כזה, באמצע הקירם, יצא לי אולי קצת שמן מדי. לא משנה, זה טעים, זה מה שחשוב. עכשיו, הציור לא מספיק מושקע בשיט, אני לא חושב שזה ימכור בהרבה ככה, אני חייב להוסיף דברים. אני חושב שאני אוסיף לזה תאורה ככה, כזה טון טון טון, הללויה, הללויה, הללויה. אה? מה דעתכם? עשיתי פה ליצור, לכתוב אוריו בצורה קצת עקומה על ההוגיה למעלה, העליונה. טוב, יש לי איזה אולי קצת ככה בצהוב? יאללה, נהיה לי מספיק טוב. השופר, שמופר דופר אוריו. נקרא לזה? שמופר דופר פופר אוריו. תכין להמציא אותה. הוא מסתכל, הוא אוהב את זה, 617 מציע. הגדע כשאת זה אוהב את זה, האחרים לא אוהבים. יאללה, בוא נראה, בוא נתמקח 713, זה קצת עדיין, 851. טוב, נו יאללה, נמכור אותו ככה. יאללה, מכרתי עוד ציור של אוריו ענקי. ובוא נראה מה ההצעה הבאה. לצייר את דדפול, אוקיי, זה הולך להיות מעניין. בוא נראה אם אני מצליח, או מצייר, בטעות אני מצייר את ספיידרמן, הם די דומים. טוב, אני לא יודע מה אפשר להוסיף עוד לדדפול, חוץ מ... הוא יותר פשוט ממה שחשבתי. מה שניסיתי לעשות פה למטה זה... כשהוא פותח את הפה, יש לו צל כזה בחליפה, זה לא יצא לי הכי טוב. בדדפול, בכינוי שלו, זה המתנקש עם הפה הגדול. אז אמרתי, אני אעשה אותו עם פה פתוח, אבל... טוב, לא משנה, אני אוותר על זה. בוא נעיף את זה. אוקיי, הנה יש לנו פה דדפול. אוקיי, אני חושב שאני אעשה פשוט ירח למעלה או משהו? רק מאחורה אולי נעשה ככה. צריך להיות לו צוואר, נכון? מומלץ. אוקיי, למעלה אני אעשה ירח או משהו? אני חושב. בהרקע סתם עשיתי את הבניינים שם, בסוף עברתי להם. בוא נעשה קצת ככה, ולא יודע, אולי עננים או משהו? אני אעשה עננים, שאתם רואים זה הכל בחשיכה. אתה לא יודע, נהיה לי מספיק טוב, אין לי יותר מדי מה להוסיף לדדפול. אולי ככה? ברק? אבל הוא לא אמור להיות נוצץ, סתם נוהל, אני אשאיר אותו ככה. נקרא לזה Simply Deadpool. פשוט דדפול. יאללה, בוא נראה אם מישהו יקנה את זה. וואו, 4006 על דדפול, מה זה? ככל שיש בו יותר פרטים, מציעים יותר? אני לא מתמקח אפילו, קח את זה. יפה, אני אשיר. טוב, מה אני אצא עכשיו עוד הצעה? מתחילים להישאר לי, אני מתחיל להישאר בלי הצעות, אני צריך לאסוף עוד. טוב, יש לי לצייר את הליצן של מקדונלדס, אוקיי? אז אנחנו יודעים מה הולך להיות הרקע, נכון? מקדונלדס. יאללה. לפני שנמשיך, חשוב לציין שמקדונלדס לא מספנסרים את הסרטון הזה בשום צורה, ושאולי היה רעיון לא כל כך טוב לשים צהוב ברקע. טוב, לא משנה. הם אוהבים שאני עושה את זה כמה שיותר פשוט, נכון? אז אני אמור להסתדר עם זה. רק נעשה לו ככה. אני צריך לעשות את זה לפני. אוקיי, נראה לי אני אשאיר את זה ככה. אין לי יותר מדי מה להוסיף. ונקרא לזה hashtag not sponsored. רשיתי את זה טוב? היי, למה צריך ללחוץ על זה? למה זה לא נותן לי ללחוץ? לא נותן לי לראות השם. אוקיי, הגיע מבקר. אוי, אוקיי, חשבתי יש לי עוד. הוא דיסרפטיב, מה? הוא אוהב את זה? הוא לא אוהב את זה? חשבתי, ייקח למבקר...
נראה לי הוא לא אוהב את זה. אוי, אוקיי, הוא כן אהב. נותן לי ביסנס אופורטוניטי. הוא מציע לי לעבור למקום יותר טוב. נראה לי לא עובר למגדל, אני עובר למקום אחר, אבל נראה לי הוא גם סבבה. בוא נעשה accept offer, בוא נאשר את הבקשה, בוא נראה לאן אנחנו מגיעים. נראה לי זה סוף אחר, כי במכתב הקודם הוא רשם לי, אתה מגיע למגדל שאתה לא תוכל לתת, בלבלה. כאילו חוטפים אותי. אוי, זה יותר טוב. אני לא במגדל. אני יכול לשים 3 ציורים. יש. אוקיי, אז הלכנו למקום. הגענו לגן עדן. זה יותר טוב. לא חטפו אותי. ולא דורשים מני קשקושים, זה מצוין. תודה רבה. טוב, אז אני אעשה פה את הפרק. אני עברתי עוד אזור, וזה החלק האחרון. אחרי שנעבור אותו, אני כנראה אסיים את הסדרה. אבל אם אהבתי את הסדרה, אתם רוצים לראות עוד סרטונים, או לפחות עוד סרטון, תתנו לייק, תירשו לערוץ אם אתם לא שומעים, תעקבו בטוויטר, תשאירו תגובה למטה, וזה לא נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.